אנחנו נלחמים בכל העוצמה, בכל החזיתות. עברנו להתקפה. כל איש חמאס הוא בן מוות. חמאס זה דאש, ונרסק ונחסל אותו, כפי שהעולם ריסק וחיסל את דאש. מדינת ישראל היא המדינה החזקה ביותר באזור. יש לה את הצבא העוצמתי ביותר. יש לה את האנשים הטובים ביותר. אנחנו רואים את זה במטוסים על גבי מטוסים של בחורים צעירים שחוזרים הביתה להגן על הבית. ואת העוצמה הזו בעזה כבר מרגישים זאת, ואם יהיה צורך בלבנון ירגישו זאת. This is an act of sheer evil. More than 1,000 civilians slaughtered, not just killed, slaughtered in Israel. These atrocities have been sickening. We're with Israel. Let's make no mistake. Thank you.